אתה יודע, אנחנו ישבנו פה, ואני לא אומר את זה בגאון, אפילו בעצב מה, והמתנו לטילים האיראנים שיבואו, כל עם ישראל ישב והמתין לטילים האיראנים. האם גם באיראן עכשיו אתה חושב שיש דריכות ציבורית לקראת מתקפה ישראלית משמעותית, ואם כן, איזה מתקפה אתה חושב שישראל צריכה לנקוט בה? דבר ראשון, ראינו הלילה תורים ענקיים של קילומטרים ליד תחנות הדלק. באיראן. כן, זה אומר שכל אחד רוצה להצטייד. ישראלים. אצלנו עושים את זה עם מים בסופרמרקטים וגנרטורים. שם זה דבר אחד. אז שם יש תחושה שמה שקרה מחייב את ישראל להגיב. זו התחושה הציבורית שם, וקשה כן. לקחת מהם את התחושה הזאת. דבר ראשון. אני מדי שני, אני כבר שנים, זועק לכל מי שרק במדינה הזאת מוכן להקשיב לי, חבר'ה, הטיפול באיראן צריך להיות מכיוון אחר. איראן זו מדינה רב-לאומית, זה לא עם אחד. אפשר וצריך לעורר שם רגשות של ספרטיזם. זאת אומרת, שאזרבייג'נים יתחילו שם, והם הם הקבוצה הכי גדולה. זה לא הפרסים, הפרסים שולטים, והם לא הכי גדולים. הערבים באחוואז, הקורדים, הטורקמנים, הבלוצ'ים, צריך לעודד את הדברים הללו, והיום הדבר הכי קל זה לעודד אותם. למה? אתה לא צריך לשלוח נשק תוצרת ישראל. כל מה שאתה צריך זה לצלצל לעיראק, להגיד למישהו, תשמע, תאסוף 1,000 קרובים ו-100,000 כדורים, תעביר את זה למקום זה וזה על הגבור האיראני, אנחנו משלמים לך עם ביטקוין. ואז ואתה עושה את זה עם טלפון מהונדורס. מי ידע מי אתה, מי ידע מי אומר את זה? ואתה ככה עוזר להם. זה ככה צריך. מה שהאיראנים עושים לאחרים, עם המיליציות שלהם. שמע, ה-CIA וגם המוסד, אני מעריך, מנסים שנים כבר להרער את היציבות באיראן. לא הלכו לשם. לא הלכו לכיוון של לפרק את איראן על בסיס אתני. לא הלכו. כל הזמן הלכו רק על הסיפור הגרעיני. ואני לא אומר שלא צריך. צריך, אבל אז צריך גם ללכת לכיוון השני. כי הדבר היחיד, איך אני יודע שהאיראנים רגישים לזה? אני כתבתי לפני כמה חודש, ב-13 לחודש שעבר, כתבתי מאמר בג'רוסלם פוסט, על כך שאיראן יום אבוא ותתפרק. אתה לא יודע איזה מועמד אלוהים זה עורר שם. שר החוץ האיראני, כתב מאמר נגדי, דרך הדובר שלו. אם הייתי אומר שטויות, הוא לא היה מסתכל על זה, הוא לא היה מקדיש רגע אחד למאמרים השטותיים שלו מאוד יותר כדר. אבל אם הוא טרח לכתוב מאמר, וכל שש סוכנויות הידיעות האיראניות ציטטו את המאמר הזה באנגלית וכו'. מעניין. זה אומר שדרכתי להם פה על איזושהי נקודה רגישה. הגעת על עצב רגיש. עכשיו, כן. כולם יודעים את הדבר הזה, כולם מכירים את זה, זה עקב אכילס של איראן. אז אפשר היה לעבוד על הדבר הזה, ובישראל לא עשו את זה. למרות שהייתה שמתקוממות אזרחית במחאת החיג'אב, זה לא צלח. זה התחיל מהחיג'אב, אחרי שבוע זה עבר והפך להיות לדינים אתניים.